במהלך סוף השבוע כל הרשת רעשה וגעשה, ולא, אני יודע שאתם חושבים שאני הולך לדבר על הכלה ועומר האדם, לא, אני הולך לדבר על שופיפיי, ואני הולך לדבר על מייקרוסטרטג'י, שתי פעולות מאוד מעניינות שהם עשו. שהעלו הרבה שאלות שלכם, לא, לא שאלתם אותי מה עומר אדם שר בחתונה, שאלתם אותי מה זה דילול, למה דילול משפיע, האם זה אומר שהמניה תיחלש או לא תיחלש, האם זה סתם חדשות שצריך להתעלם מהם המניה תמשיך לעלות, או כל מיני הערות ששמעתי שנזרקו לאוויר. נדבר על, נדבר על הדילול של שופיפיי, נדבר על מכירת המניות של מייקרוסטר, שניתן איזה חדשה שתיים, ולא, לא נדבר על הקלה ועומר אדם. מוכנים לזה? קדימה, מתחתנים! אז מזל טוב וברוכים הבאים, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכל מה שתראו בסרטון הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, הוא אינו ייעוץ פיננסי, וכל זה קורה בערוץ שחגג, רגע, זה לא ערוץ רגע, איפה הערוץ? הנה הערוץ. הערוץ שחגג 27900, או טו 28, אני כבר רואה את המספרים קורים, אבל זאת לא החגיגה הגדולה, החגיגה הגדולה היא המספר הזה. חברים יקרים, הגענו למעל חמישה. חמישה מיליון צפיות? חמש מיליון צפיות? כזה מיליון צפיות! חמסה על הערוץ! אז כן, בזכותכם, שנה וחצי. הערוץ קיים מאז מרץ 24, או 24 למרץ. מה זה, חצי שנה? שנה וחצי? שנה וחצי. חמישה מיליון צפיות. אז תודה, תודה, תודה לכל אחת ואחת מכם שהצליחו לגרום לערוץ הזה להמשיך ולגדול, להמשיך וכן, את אותו דבר אנחנו מביאים לטוויטר, אל תדאגו, לא שכחתי תחקיר הפנסיות, הוא מוכן פה במחשב, יתפרסם כנראה... או רביעי, או חמישי, או שני, או שלישי. לא יודע, תעבירו את הפעמון להכל, כי זה באמת יהיה, יהיה, יהיה מעניין. אז תודה לכולם, אתם מוזמנים לעקוב גם בטוויטר, מיכה נקודה סטוקס. גם בטיק טוק, מיכה נקודה סטוק, שם אני מעדכן בצורה הרבה יותר תכופה לאורך היום, יהיה מעניין, וכמובן, אם אתם רוצים להצטרף לקהילה, שאתמול עשתה לי תרגיל מעניין, אנחנו עושים 20 מניות, הקדמנו אותו ליום ראשון, כי שני שלישי אני לא אהיה, ואמרו גם ככה טובה על כל המניות של שבוע שעבר, נתחכם, נבקש רק מניות שלא יהיו שבוע שעבר. בקיצור, 50 מניות בשעה, אז אתם מוזמנים, ניתחנו, עברנו, הסתכלנו. בקיצור, הכל נמצא בקהילה, לינק מופיע פה בתיאור בואו נסתכל רגע מה קורה, החוזים העתידים עדיין לא פתוחים ולכן אין לי כרגע שום אינדיקציה, הדבר היחיד שפתוח זה הביטקוין. מה הוא עושה, בואו נעשה עליו זום אין, לא זז יותר מדי, 21-500, מה עושה הטרם? 1763, גם הוא לא עושה יותר מדי, בקיצור, סוף שבוע רגוע בגלגלצ. בואו חדשה 2 ונדבר על מה שקורה. חדשה הראשונה, EU economy risks full stop on energy crisis Belgium וורנס. אז הבלגים, כעת הם מזהירים, קח זמן עד שתרגמו את הסרטון שלי וזה... מזהירים מהבלגן באירופה, בלגן האנרגיה. אני מזכיר לכולם, יש סרטון מלפני כמה ימים, הוא נקרא ברבור שחור. איי איי איי, הנה ברייקינג, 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 1.5 טריליון דולר ברבור שחור. עכשיו תראו, הרבה אנשים שאלו אותי, רגע, אבל עוד לא קרסנו, עוד לא קרס כלום, מה יקרה? מה...? זה תהליכים שלוקחים זמן. חברת חשמל שפושטת רגל, זה אירוע, אירוע, זה לא ייתנו לזה בכזו קלות שזה יקרה. אבל חד משמעית, יש משבר אנרגיה, משבר אנרגיה זה גם הזדמנות, זה הזדמנות להיות בסקטור האנרגיה. במהלך השבוע, שבועיים הקרובים אני גם יעלה לנו סרטון, אולי אפילו אני אמצא מישהו שיוכל לדבר איתנו על נושא האורניום, שוק האורניום מאוד מתחמם בעצם בזכות ה-reduction אה, act, inflation reduction act, קראו לזה build back better, תקראו לזה האנרגיה הירוקה של ביידן, לא משנה, לא משנה מה, נותנים לזה סוג של עידוד, סובסידיה, יכול להיות שזה יגרום למצב שדברים ישתנו. בקיצור, סקטור האנרגיה נהיה יותר מעניין מסקטור השבבים, לכן אני לא מסקר יותר שבבים, מסקר סקטור האנרגיה נהיה יותר מעניין. כשהשבבים יחזרו להיות מעניין, מעניינים, נחזור לדבר על השבבים. אז זה, גם בלגיה הצליחו לראות שיש בלאגן. בואו נדבר על אוקראינה ורוסיה, כי זה משפיע כמובן על סקטור האנרגיה. אז אני לא מבין גדול בצבאות, אני לא מבין גדול בפלישות ומי יזיז את מי ומי לא יזיז. אבל אם במערב, כל מה שהם שומעים כרגע זה שהאוקראינים מצליחים לדחוק. ברוסים, בקרקיב או חרקיב או לא משנה איך קוראים לזה, זה מפעיל לחץ על הרוסים. מה הרוסים עושים כשמפעילים עליהם לחץ? אתם יודעים לבד. עושים בלאגן. אז נכון שכרגע הגז לא זורם מנורדסטרים, אבל אני בטוח שהם יכולים לעשות עוד הרבה מאוד בלאגן למערב. אז שימו לב, האירועים האלה, עם כל זה שאני מחזק את ידיהם של האוקראינים, צריך לשים לב, האם זה אומר ש... הם יפסיקו גם להפיק דלק, אני לא יודע מה זה אומר, אני רק אומר Keep it in the back of your mind, זה ישפיע על המסחר השבוע. ככל שאוקראינה יצליחו לדחוק יותר, אם יצליחו לדחוק יותר רוסים, כמובן הרוסים יילחצו יותר. כן, כל מי שמחכה לקריסה בפקסט, מי שלא יודע, פקסט זה אחת המערכות המתקדמות לניתוח, כאילו טריידינג ויו, אבל הרבה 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 יותר מתקדמת. פקסט הולכת ובודקת את ה-forward PE, again, מי שלא יודע. PE, אפשר לחשב בנכון לנקודת זמן זו לחברות שלא זזות כלום, זאת אומרת אם המכולת כל חודש עושה אלף שקל, אז זה כל חודש אלף שקל, אין בעיה לעשות PE, חברות שצומחות או גדלות, עושים בדרך כלל PE ל-12 חודשים הקרובים, כי אומרים, אנחנו כבר יודעים מה הולך לקרות בשנה הקרובה, בואו נחשב בהתאם לזה, האם כדאי לקנות היום, מה יהיה המחיר שנה הבאה, ומגלים ואומרים שהפורד PE כרגע הוא פחות מהממוצע. אם הממוצע של ה-SNP עמד על, שימו לב, דפורד פי הוא 16.8, כשהממוצע הוא 18.6. זאת אומרת שאנחנו כרגע מתחת לממוצע, מתחת לממוצע של העשר שנים האחרונות, וגם מתחת לממוצע של החמש שנים האחרונות. עכשיו כמובן, יבואו המדקדקים ויגידו, ברור כי בחמש שנים האחרונות הכל עלה. יבואו המדייקים ויגידו, במהלך העשר שנים האחרונות היו כבר לפחות שני משברים, אם לא שלושה, שבהם נכנסנו לשוק דובי, ולכן הממוצע נקרא ממוצע. הוא לא שיא, הוא לא חציוני, הוא ממוצע, ולכן יכול מאוד להיות שכבר הנזק שנגרם בהורדת הפי, מי שזוכר דיברנו על זה שההערכות, הארנינגס יצטרכו לרדת, שכבר יירדו במהלך הרבעון, יכול להיות שהעבודה כבר נעשית מאחורי הקלעים, ואולי חיכינו לאירוע קפיצוליישן שלם, ואולי הוא פשוט קורה אט אט טיפין טיפין. לא יודע, שימו את זה, גם כן, גם זה ישפיע כמובן על יום שלישי CPI ישפיע חבל על הזמן על המסחר. כי כולם מחכים לראות מה היו התוצאות, זה מה שצפוי וכמובן יש דיווחי תוצאות. בואו נדבר על שני האירועים המרכזיים שקרו במהלך יום שישי מיד בסיום המסחר. האירוע הראשון הוא אירוע שבו חברת שופיפיי, טיקר שופ, S H O P, החליטה להוציא מה, ש... מה שנקרא שלף אופרינג. לא מזמן עשתה את זה עוד חברה, לוסיד, גם עליה דיברנו, מה זה שלף אופרינג? ככה זה נראה, פורם S8. שמגישים לרשות לניירות ערך, שבעצם אומרים אנחנו רוצים להוסיף עוד מניות לשוק. מה זה אומר? אז בואו ננסה, נראה אם האייפד ישתף פעולה, בואו נבדוק, ניקח אותו, בואו נלחץ על הכפתור הזה, וואלה, קשקש עובד, אוקיי. מה זה בעצם דילול מניות? דילול מניות, קל יותר להסביר אותו דווקא. מה... מהסבר הפיצה, אפשר להסביר אותו גם עם ויטמינצ'יק, אבל זה נעשה אחרי. כל אחד מאיתנו קיבל רבע פיצה. עכשיו באו, אמרו, אההה, לפני שאתם לוקחים את החלק שלכם, אנחנו עכשיו מדללים אתכם. במקום שיהיה לכם את כל החלק הזה, זה עד יום שישי, יש לכם עכשיו רק את החלק הזה, זה יום שני. חלק שלכם קטן. קטן, קטן, תבחרו איזה מילה שאתם רוצים לקבל. מילים אחרות, במקום שהיה לכם רבע פיצה, יש לכם עכשיו רק שמינית הפיצה. זאת אומרת, שהחלק שלכם שווה פחות. זה הרעיון בדילול, אוקיי? למה קל יותר להסביר את זה עם ויטמין צ'יק? הכנתם כוס שתייה, זאת הכוס, שמתם בה מים ומיץ, כל זה, ועכשיו הוספתם עוד מים פנימה, הסוכר או המתיקות. יורדת, דילול, סיים סיים. ואז נשאלת השאלה, רגע, מה ההבדל בין זה לבין ספליט? בואו נחזור לדוגמת הפיצה. פיצה חולקה לארבע. כשהפיצה חולקה לארבע ועשינו דילול, עוד לא הספקנו לקחת את הנתח שלנו. במצב שבו עושים ספליט, אנחנו מספיקים לקחת את הנתח שלנו, זה כבר שלנו, מחזיקים את זה ביד. ואז אומרים, תגידו, אולי אני יכול את החלק שלי, זה כבר אצלי ביד, לחלק לשלוש. אומרים, אין בעיה, אתה יכול, אבל ברור לך שזה אותו חלק, רק חילקת לי... כן, סבבה. במי לכל יכולת, זה ספליט, זה דילול, נקרא אופרינג בעגה המקצועית. דילול מוריד את החלק שלי, ספליט, החלק שלי נשאר אותו חלק, פשוט מחלקים אותו יותר. זה כל הקונספט. שמעתם דילול? הבנתם? השווי, החלק שלכם בבע, בבעלות בחברה מצטמצם. בואו נחזור לשופיפיי. מה שופיפיי עשתה? היא אמרה, אנחנו רוצים לעשות שלף הופרינג ל-75 מיליון מניות. מה המשמעות של 75 מיליון מניות? אי אפשר לדעת בלי להסתכל על שופיפיי כמה מניות יש לה בחוץ. שימו לב, יש לה בחוץ 1.27 מיליארד מניות. ותגידו, מה זה הכמות הזאת שמדללים? זה לא הרבה, זה לא משנה, החלק מתכווץ, החלק מתכווץ, אוטומטית זה מפעיל לחץ על המניה ובדרך כלל, בדרך כלל, מה שבדרך כלל קורה, במקרים כאלה, זה שמחיר המניה יורד. עכשיו, הוא יכול לרדת יום, הוא יכול לרדת יומיים, הוא יכול לרדת ולהתחיל מגמת ירידה, הוא יכול לרדת ולתקן אחרי זה כלפי מעלה. זאת אומרת, מה יקרה בתנועה אחרי הירידה זה כבר כתלות בשוק. אבל דילול... בדרך כלל, בין אם זה אופרינג רגיל או שלף אופרינג, נדבר עוד שנייה על ההבדל בין השניים, מוריד את שווי המניה. נקודה, מוריד את ערך המניה, סליחה. מה שהוא גם עושה, הוא מוריד לנו את הבעלות או את החלק שלנו במניה. כל מי שמשקיע ערך היא יודע שככל שיש למניה על ציר זמן יותר ויותר מניות, ככל שכמות המניות הולכת ועולה, ככה החלק שלנו קטן, בדרך כלל זה מצביע לירידה באיכות. מה עושות חברות שעושות בייבק? הן קונות. את המניות, הם בעצם עושות את הפעולה ההפוכה לדילול, לוקחים את הכוס ויטמינצ'יק, ממשיכים לשפוך ויטמינצ'יק פנימה. נהיית יותר מתוקה, יותר מתוקה, יותר בעצם זאת הפעולה ההפוכה לדילול. הבנו? אפל עושה בייבק, דהיינו מעלה בכוח את המניה שלה, שופיפיי עושה שלף הופרינג, במילים אחרות מורידה. אז למה הן עושות את זה? מה ההיגיון? ההיגיון הוא כזה. כשחברה צריכה כסף לרכישות, לתשלומים, למצב שבו היא מרגישה שהמניה כרגע, בטווח זמן, כמה חודשים, כבר הגיעה למחיר שהוא מחיר יחסית יקר לשוק, היא מעריכה, וזה היא מעריכה כמו כל אחד מאיתנו מעריך, שהמניה מעכשיו הולכת לרדת, אז היא אומרת, אם אני אצליח לגייס כסף בזול, ואז, במחיר הנוכחי, סליחה, זה לא בזול, במחיר הנוכחי, שהוא מחיר יקר, אני אגייס כסף, שזה האופרינג, אז בעצם, כשהמניה תרד, אני אוכל לקנות אותה חזרה בזול יותר. למכור ביקר, לקנות בזול. זה הרעיון. אוקיי, הבנו את זה, שלב האחרון, מה שהיא עשתה היה קצת שונה מדילול רגיל. היא עשתה שלף אופרינג. גם לוסיד עשתה שלף אופרינג השב... השבוע או שבוע שעבר. מה זה שלף אופרינג? זה הם אומרים, אני לא יודע, בוא נעלה פה את שופיפיי, רק שנייה, נעלה את האתר של החברה, שופיפיי. היא בעצם אמרה, אני לא יודעת להגיד בדיוק מתי אני אעשה את זה, אני יודעת להגיד שאני הולכת לעשות את זה, אני כבר מגישה את המסמכים, כשיהיה לי מתאים, אני אעשה את זה. המשקיעים מבחינתם, ברגע שהחלטת לעשות את זה, החלטת לעשות את זה כבר תענשי ונגמר הסיפור, ולכן זה ההבדל. זה גם לוסיד עשתה 8 מיליארד, יפה, אותו רעיון. זה שופיפיי והדילול, הבנו דילול מצמצם את השווי שלנו, מוריד בדרך כלל, למה אני אומר בדרך כלל? כי יכול להיות איזה מקרה שבו עוד שנייה לפני שזה יקרה, שופיפיי מודיעה שהיא חותמת שיתוף פעולה והיא רוכשת את אפל, ואז אתם יודעים, דברים השתנו, אבל בגדול זה מוריד את שווי המניה. את מחיר המניה, סליחה. זה אחד. אז הבנו בין זה... לבין סטוק ספליט, כמו שטסלה עשתה, כמו שחברות אחרות, שזה בעצם אותו דבר, להחזיק פשוט פי שלוש מניות, אם במקרה של שלוש מניות או כל דבר אחר, אבל לא משתנה שום דבר. זה שופיפיי. יום שישי קרה עוד דבר. מייקרוסופט, מייקרוסטרטג'י עושה פעולה מאוד מאוד מוזרה, שצריך לדבר עליה שנייה. מייקרוסטרטג'י מודיעה לרשות לניירות ערך, שהיא מוכרת, עומדת למכור, 500 מיליון דולר שובי מהמניות שלה. לא דילול לא או שום דבר אחר, לחברה יש מניות שהיא מחזיקה, היא מוכרת, תחשבו שאתם מכרתם מניות. והיא הולכת בכסף הזה לקנות ביטקוין, שיש סיכוי שהיא כבר קנתה אותו ביום שישי, אני לא יודע עדיין, עוד לא, עוד לא גילינו ועוד לא ראינו. זה סיפור אחר. למה זה סיפור אחר? כי זה לא דילול, היא לא מוציאה יותר מניות החוצה, היא לא לוקחת את הפיצה ומחלקת לי יותר חלקים. היא אומרת, החלק שלי לפיצה, אני מוכרת בשוק. אוקיי? סיפור קצת אחר. איפה השאלה המעניינת פה במיקרוסטרטג'י? כי מה מיקרוסטרטג'י בעצם עושה? ותעזבו רגע את זה שהיא רוצה להפוך להיות פרוקסי לביטקוין. כולנו יודעים שמיקרוסטרטג'י נע בהתאם לתנועת הביטקוין. כשביטקוין עולה מיקרוסטרטג'י עולה, לא, כשביטקוין יורד מיקרוסטרטג'י יורד. זאת אומרת שהחיבור בין מיקרוסטרטג'י לבין ביטקוין הוא חיבור מאוד חזק ודי ברור. הכלכלנים של מייקרו סטרטג'י, או רק מייקל סיילור, או מישהו, אין לי מושג מי, בדק ומצא וחקר שבטווח זמן של שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, יותר הגיוני להיות בעליהם של 500 מיליון דולר שווי בביטקוין, תחלקו את זה בערך הביטקוין 21 21,000 ואותאבר כמה ביטקוינים זה, מאשר להיות בעלים של 500 מיליון דולר של מניות מייקרו סטרטג'י. מה זה אומר לנו כמשקיעים? לנו כמשקיעים זה אומר את הדבר הבא, מי שלא יודע תיקר של מייקרו סטרטג'י זה MSTR. מה זה אומר לנו כבעלים של מייקרו סטרטג'י? קודם כל הדבר הזה לא משפיע או לא אמור להשפיע על התפיסה שתפסנו את מייקרו סטרטג'י כחברה, כחברת אנליטיקס, לא ישנה שום דבר. אבל זה מדליק לנו נורת אזהרה. מדליק לנו נורת אזהרה, רק נורת אזהרה, עוד לא פעולה מיידית, אבל רק נורת אזהרה, שאומרת רגע, אם החברה חושבת שעדיף להחזיק 500 מיליון דולר במוצר שנקרא ביטקוין, מאשר 500 מיליון דולר במוצר שנקרא ניירות ערך של מייקרוסטרטג'י. מה היא יודעת שאנחנו לא יודעים? בסוף היא החברה, היא מכירה את עצמה יותר טוב ממה שאנחנו מכירים אותה. נכון היא אומרת, החלופה של להחזיק ביטקוין כנראה תהיה שווה יותר מלהחזיק את המניות שלנו. עכשיו כן, אפשר להגיד, מיכה, ביטקוין זול, הם עושים, הם מוכרים, הכל אפשרי, אני לא יודע. אני כשאני מסתכל על כזאת פעולה, אני אומר לעצמי, יכול מאוד להיות שמייקרוסטרטג'י יודעת משהו שאני לא יודע, ולכן כדאי לי להיזהר, האם זה מדליק לי נורת אזהרה? חד משמעית כן. חד משמעית כן. מה עושים עם זה? זה כבר כל אחד ואחת מכם, מה שאתם בוחרים לעשות, אבל לי היה חשוב להבהיר את מה זה לעומת זה. כי בעצם, יש דילול, יש את הפעולה שמייקרוסטרטג'י עשתה, ויש ספליט. שלושה דברים שונים. כל אחד עם משמעויות אחרות, ספליט, אין לו שום משמעות, בסך הכל לוקחים את הפיצה, מחלקים אותו בצורה אחרת, דילול אומר שאני מקבל חלקים שונים, מכירת מניות על מנת לקנות משהו אחר, מצביע לי שהחברה אומרת שהמשהו האחר יעשה תשואה או שמירה על ההון או כל דבר אחר יותר טובה מאשר מניות החברה. אז כרגיל חברים, אני מקווה שהוספתי לנו ידע ב... בוא נאמר ההבדל בין ספליט, דילול, ומכירת מניות. אם עכשיו הנושא יותר ברור, כמובן, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, אם לא, אתם יודעים, רק על ההשקעה מגיעה שתפרגנו בלייק, תעבירו, תשתפו, כי אני בטוח שיש לא מעט קבוצות שמזלזלות בפעולות כמו דילול, אומרים לעצמם, אה, שטויות, זה לא משפיע. משפיע. המשמעות שלנו כבעלי מניות, כבעלים בחברה, למי שחושב על עצמו כבעלים בחברה, פתאום נכנסו עוד בעלים לחברה, אה, רגע, מה, זה שלי? זה הרעיון בדילול. לא בא לנו, נכון? יפה. אז זה מה שקרה האם זה אומר שהחברות האלה לא טובות? לא, זה לא אומר את זה. זה רק אומר שהם גייסו כסף, הם מצאו דרך לקחת את הכסף ולהזיז אותה לא למקום אחר. פעולה פיננסית. אם לנו זה מתאים להחזיק כבעל למניות את, הבעל, את מניות החברה הזאת, לא השתנה כלום. שופיפיי עדיין חברה מעולה, לא שינתה שום דבר, להפך. עכשיו יהיה לה שווה, 75 מיליון דולר, יכול להיות שהיא תעשה הרבה מאוד דברים, או יותר, לא יודע כמה. יכול להיות שהיא תעשה עכשיו דברים מדהימים. אז אני מקווה שזה יעדכן אתכם, לא יהיה לייב פתיחה ביום שני, לא יהיה לייב פתיחה ביום שלישי, יהיה ל-CPI בשלישי, יכול מאוד להיות שאני אעלה ללייב, אתם יודעים, מי שלא יודע למה, סיכום שבועי, אתם תשמעו, אני יוצא לכנס. אז כרגיל, חמישה מיליון צפיות, תודה רבה לכולם, לכל מי שצפה, לכל מי שראה, לכל מי שפרגן, לכל מי שעשה לייק, לכל מי שפתח במיוחד יוטיוב כדי לרשום לי הערה, יש גם כאלה, תתפלאו. אנשים משועממים, חבל על הזמן, אה, הקורס של מ Ya la bayé.